ריקוד מעגל מתאים לכל הרמות. אם קשה ללכת, אין דבר. שיר של להקת סקסטה, שני חלקים. כיוון ההתקדמות נגד כיוון השעון, חלק ראשון, קטע ראשון. ימין, שיוף, שמאל, שיוף. חילוף סיכול על קו מעגל. פנים למרכז, משקל משקל וסיכול לפנים. סיבוב על הקו וצעדת חילוף. קטע שני, בכיוון ההתקדמות, בשמאל. מים לפנים על הקו, כפיפה לפנים ולאחור, שמאל אצבעות, ימין אצבעות, סיבוב בשניים וצעדת חילוף בשמאל, מסיימים פנים למרכז, חלק שני, על קו המעגל, בימין הצידה, הצידה לאחור, הצידה לפנים, צעדת חילוף, כפיפת שמאל לאחור, ימין במקום, עם פשיטת ידיים, אין דבר. כנל בשמאל לאחור, צעדת חילוף, אין דבר. דריכה על ימין, שיוב בשמאל, יד למעלה ומבט, כנל בשמאל, סיכול במקום, כפיפת ימין לאחור, חצי סיבוב לפנים, כפיפת ימין לאחור, וכל הריקוד מהתחלה. של ללכת, אין דבר, כל שעה.